שתי מתיחות שלנו כבר התבטלו ברצף. תראה באיזה קצב יורדים לנו העוקבים. אולי תעשו מתיחה על מישהו שהופך לרועה ולא נראה? עשינו את זה. מהדורת חדשות פייק שאסטרואיד חדש הולך לפגוע בכדור הארץ? מתחרים שלנו כבר עשו. חייזרים? עשינו אלף פעם. וואו, מתיחות זה עסק קשוח. אני יודע. מה? תום הסביר לי שהמבות חונקות את העצים ומחלישות אותם, וזה גורם לענפים לנשור ברגע שנוגעים בהם. אפשר לנצל את זה כדי לעשות פה מתיחה קיצונית. על מה חשבת? על ילד בשם דין עם כוחות על, שיכול להפיל לענפים של עצים בנגיעה אחת. נקרא לו סופר דין. וואו, אפשר גם לצלם הכל בוואן שוט, בלי עריכות, בלי כלום. שולח את הדבר הכי מגניב שעשינו. ילד, אתה גאון! גאון. אני לא יודע מה קורה לי, משהו עובר על הגוף שלי. אתמול אני הלכתי בשדה, ואז פגע בי ברק. איבדתי את ההכרה שלי. וכשהתעוררתי, התחילו לקרות לי דברים מוזרים. הנה, תראו בעצמכם. ראיתם? זה ככה מאתמול. אני מפחד להתקרב לאנשים. בגלל זה אני מתחבא כאן ביער. רגע, אני שומע קולות. קאט, מדהים. מדהים, מדהים, מדהים. אתה כוכב, דין. אתה כוכב. אתה פשוט כוכב. השתדלתי. יצא מושלם, חברים. יאללה, בואו נמשיך לסצנה הבאה. יאללה. ארי. מה? יש לך אולי במקרה שקית? זאת? כן. מה אתה עושה? זה ספיידרס.